בדיוק. טוב, זהו, אני חושב שאני מצליח. אנחנו מעל העננים. שופרים. הנה, כמו... הנה, כמו שיש פה פורלי, אתה רואה? מכאן רואים את ה... בדיוק, את המתחם של הפורלי, כל הדברים האלה, נכון? מכאן לוקחים את המים, מצד שמאל. הולכים לעשות אומגה. נראה לי אני לא עושה את האומגה הזה. תעשה. מה זה לא עושה, אתה עושה? כן, אחרי הער של אתמול אתה חייב לעשות. אני מקבל התקף לב, מה יש לכם?